ניר ספר מספר 1 בארץ, יש לנו את כל רגע. אהלן חברים, אתם מוזמנים לראות את המספרה שלנו ולבוא ולהתרשם. יש לנו מספרה מהממת, בואו תראו. אז כמו שאתם רואים חברים, זו המספרה שלנו. בעצם מה שיש לנו זה מוצרים ייחודיים בארץ, שיש אותם ואפשר להשיג אותם רק במספרה בראש מורם, בירוחם. סרומים, שמפו, מסכות. אם תרצו לשמוע הסבר מסוים על המוצרים, תיכנסו אלינו לעמוד. יש לנו את המוצרים של לוריאל שמשקמים לנו את השיער. זה משקם נזק של 2 בשימוש אחד בלבד. אנחנו לא מתפשרים על הטוב ביותר. מוצרים של שמן מרוקאי הטובים ביותר, הכל תוכלו למצוא במספרה בראש מורם. מה שקורה פה בחדר הזה זה חומצה אלרונית, בוטוקס, מגיע לנו רופא אחד לשבוע, מטפל פה בלקוחות בחדר אינטימי. אז ברוכים הבאים למספרה של ניר. יש לנו פה מסיר שיער בלייזר שמיועד לפנים, לגברים. אפשר לקבל את הילד, אפשר לקבל את האבא לתספורת, אפשר לקבל את האמא לגוונים. ככה יש לנו פה מענה לכל המשפחה על כל גווני היופי. אווירה ביתית, שמחה, משפחתית, מקצועית, הכי חשוב. שקועים בעבודה, כמו שאתה רואה, ניר שקוע. אותו מעניין כרגע שהתספורת תצא כמו שצריך, הצלמים פחות מעניינים אותו. אתה אוהב להסתפר אצל ניר? כן. למה אצל ניר? הכי טוב. ירוחם, ההסתדרות 254, אז יאללה, למה אתם מחכים?